הרבה פעמים שואלים את השאלה, מה עושים לקדם זיווגים? לא טוב לאדם להיות לבדו. והגמרא אומרת שעניין הנישואים זה שמביא, פותח לאדם את הדרך לשלמות. אחד הניסיונות הקשים שאנחנו מתנסים בעולם הזה, זה ניסיון הכעס. הכעס זה ניסיון מאוד מאוד קשה. לפעמים יש לנו מציאות שיש לנו קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לפעמים זה בהנהגה הכללית, לפעמים זה במשהו, בדברים פרטיים שקורים לנו בחיים שלנו, וקשה לנו, אנחנו לא מבינים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים, אין הברכה שרויה אלא בדבר הסמוי מן העין. פירוש הדבר, שמה שאדם יכול להסתיר מעיני הבריות ולא לספר, זה מעלה מאוד גדולה. יש דברים שאנחנו חייבים לגלות, לדבר, אבל יש דברים שאנחנו לא חייבים. לא חייבים ללכת להתגאות או לספר, אפילו גם לחברים, אפילו לקרובי משפחה. לא חייבים, מה שלא חייבים לספר, עדיף להשאיר את זה שאנשים לא ידעו. כולם שואלים, למה היום בדור שלנו אנחנו מוצפים כל כך ברגשות לא נעימים ולא טובים כל כך חזקים? שורש הרגשות הלא טובים זה שלושה. רנון זה שלוש אבות מוזיקים בעולם הרגש. עצבות וייאוש, כעס והקפדות, פחדים וחרדות. אנחנו רואים שהדור שלנו מוצף בזה. רבנו אומר בכמה מקומות שעיקר הניסיון של האדם בעולם הזה זה התאווה הידועה, תאוות ניוף ותאוות ממון. שתי התאוות האלה, לתאר לדעת, כל החיים הם מטרידות את האדם. זה כמו, רבנו ממשיל את זה לזבוב, זבוב שמציק לנו, הוא כל פעם חוזר ונוגע בנו ואף עלינו ועוקץ אותנו ומטריד אותנו. צריך לדעת, שתי התאוות האלה זה כמו זבוב. אחד הדברים שאנחנו מאוד מתנסים בדור הזה, זה ביזיונות. לפעמים הביזיונות מבני אדם, לפעמים הביזיונות זה מהקדוש ברוך הוא. כל מיני, מתבטא בכל מיני חוסר הצלחה שיש לאדם בעולם הזה. או ברוחניות או בגשמיות. ואז אנחנו מרגישים השפלה, אנחנו מרגישים ביזיון, מרגישים כביכול מרחיקים אותנו. מסביר רבנו בליקוטי מוהר"ן, על ידי מידת הענווה אדם זוכה לכל ההצלחות והעליות וההשפעות שיש בעולם. ככל שאדם זוכה יותר למידת הענווה, שהוא מרגיש שאני לא יותר טוב מאף אחד, אני כמו כולם, אפילו לפעמים פחות טוב מכולם, על ידי זה הוא ממשיך על עצמו את הרחמים, ההשפעות וההצלחות הכי גדולות. כיצד יהיה האדם שמח וטוב לב ונאהב על ידי הבריות? במה אנחנו יכולים למצוא חן בעיני הבריות? בוודאי כל אדם רוצה למצוא חן בעיני הבריות. איך אנחנו זוכים לזה? כשאדם משתדל ומתאמץ להסתכל בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, הוא מחפש את הטוב שבהנהגה, גם כשזה לא נעים, גם כשאנחנו עוברים הסתרה, צמצום, ירידה, כישלון, ועם כל זה אנחנו מתאמצים לראות את הטוב שיש בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, כותב רבנו בספר המידות, על ידי זה אדם זוכה לביטחון בענייני הפרנסה. אחד הדברים, יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.